זו ההפגנה הגדולה ביותר שנערכה כאן מאז תחילת ההפגנות שהחלו לפני כ9 חודשים. אחת ההפגנות הגדולות ביותר שראינו בחודשים האחרונים. אתם תתפלאו כמה אנשים בסביבה שלכם לא רוצים להצביע, זה בידיים שלנו, צאו ועשו מעשה. צעדת האלפים הרבים, הסתכלו את נחיל האדם. תסתכלו מה זה, הדגל מטורף. הוא רוצה שתתייאשו כי זו האסטרטגיה שלו לבחירות, אבל האירוע הזה והקריאה של כל ארגוני המחאה היא לצאת להצביע, ולא סתם לצאת להצביע אלא להילחם על זה, לעבור אחד אחד. תוודאו שאנשים יוצאים להצביע. 50, 60, 70 אלף איש למחאה עם אמירה מוסרית חזקה. כל מי שלא חושב להצביע, צאו להצביע, הוא רק תצאו להצביע. זהו, זה מה שנשאר לנו לעשות.